ביתם היחידה של סניה ונדיה אפשטיין, ריטה, מתקשה היום לעכל שאביה רצח אמש את אמה והתאבד במחלקה בה הייתה מאושפזת נדיה אמה בבית החולים אסף הרופא. זה היה בשבילי הפתעה, ולא ציפיתי לזה. הייתי בטוחה שאמא בבית חולים, בהשגחה והכל טוב. מה זה טוב, כאילו, בשבילה שמטפלים. ריטה מספרת על מערכת יחסים טובה בין הוריה, וגם מסמנת את הרגע שאביה אמר למשפט, שבדיעבד אומר הרבה. כן, הוא דאג לה. היו ביניהם יחסים מאוד אדוקים. אהבה, אבא, כשקיבל הבחנה, הוא פשוט אמר שלא יוכל לחיות בלעדיה. השבת שהיה, גם בשבת זה שבר אותו, שהיא לא יכלה לדבר. מצבה הידרדר דרסטית. זה קרה אתמול בצהריים. כך נראתה הזירה הקשה דקות אחרי האירוע. ריטה עוד הספיקה להיפרד מהוריה לשלום, שם בבית החולים. אך לא שירה שזו הפרידה האחרונה. אני אתמול הייתי שם בבית חולים, הוא בא להחליף אותי. ונפרדנו, הכל רגיל. ולא הרגשת כלום? לא, ממש. את חושבת שאמא ידעה שזה יקרה? אינני יודעת. אינני יודעת להגיד לך. עכשיו הכל רק לנחש אפשר. לתת פרשנות כזאת או אחרת. 55 שנים חיו סניה ונדיה יחד. היו להם חיים טובים. נסו הרבה, טיילו הרבה בעולם. כל היה טוב ויפה, אבל רק לא מזמן יצא לגמלאות. חשבתי הם יחיו עד 120. זה לא קרה. יבד. נשארתי לבד. ריטה העידה היום במשך 3 שעות במשטרה. שם קיוו שאולי תשפוך עוד אור על הנסיבות. האם זו הייתה החלטה משותפת או שאביה יזם זאת לבד? אך השאלה המרכזית הזאת לא קיבלה תשובה. ספק אם אי פעם תהיה. אולי זה כבר לא באמת משנה. מחר ב-11 בבוקר, בבית העלמין החדש בלוד, סניה ונדיה אפשטיין, שחיו 5 עשורים יחד, גם התאמנו יחד.